ערב טוב לכל ישראל ועיקר החדשות. שמי עידן מזרחי, ויהיה איתי פה דוד קלימניק שיפרשן את החדשות ועיקר החדשות. דור חדש בעולם ובאו"ם קובע כי כבר עד היום 60,000 הרוגים בין הקרבות בין אסד לצבא המורדים בסוריה, ונראה מה יש לפרשננו דוד קלימניק להגיד. כמו שאמרתי כבר, קיבלנו גם דיווח מראש הממשלה שזה לא בסדר. הוא מאוד מאוד מאמין שגם הצבא וגם צבא המורדים מסוגל ליותר. והארץ יעזור אותם. יעזור. אני בעד. הוא בעד. והארץ גם אמרו ישראל שהם לא מתערבבים בזה. לא מתערבבים. לא מתערבבים, רק ליתן יותר נשק. כן, מאוד חשוב. מאוד חשוב. אני עכשיו מקבל בדיוק דיווח מצבא ישראל שהם לא מוכנים לספק יותר נשק לצבא המורדים. הם עוברים לירי אלטילרי ומעבירים את זה לשתי הצבאות. כן. בלי נשק אין הרוגים. אני מקבל עכשיו בדיוק דיווח חדש, דיוויד, משהו עדכני של הרגעים האחרונים. אני יכול לדווח לכם שכרגע בכל השדות הגדולים שבסוריה שמגדלים תפוח אדמה פורצת אש ולהבות גדולים. זה כבר שריפות שנמשכות משהו כמו 3 עד 4 שעות. השפית הראשית של סוריה טוענת שהתפוח אדמה כבר מוכן. אתה נכון, עידן. אני יודע שנכון, וגם התפוח אדמה מבשרים לי כרגע שמגישים אותו לאסד עם 2 ילדים קטנים גוססים. בדיוק. ולכן פרשננו דיוויד אמר פה דברים חשובים, ואני רוצה לעבור לנושא הבא.